מסילת ישרים, ספרו של המקובל הגדול, הרב משה חיים לוצאטו, המכונה הרמח"ל. ספר מעט הכמות ורב האיכות, המלמד את האדם כיצד לעצב את אישיותו ולהביט נכון על החיים. הרב זמיר כהן, בשיעורים מתוך המסילת ישרים. אומר הרמח"ל, מהשורש הזה שקוראים לו תאווה, יוצאים שני נהרות. שני ראשים, שכל אחד זורם לכיוון אחר, אתה לא יכול לדעת לאיפה זה יגיע. יש לאדם כל מיני צרכים בחיים, אבל הצרכים שקשורים לתאווה, שהם הכי קשים לאדם להתגבר עליהם, זה הממון והכבוד. הוא כעת יפרט את הדברים. הנה חמדת הממון, היא האוסרת אותו במאסר העולם, ונותנת אבותות העמל והעסק על זרועותיו. הרמח"ל קורא מאסר עולם לא לזה שנכנס לכלא, שנמצא שם בגלל שהוא רצח מישהו. הוא אומר, תדע לך, אתה יכול להיות בבית ואתה נמצא במאסר עולם. חמדת הממון היא האוסרת אותו במאסר העולם, ונותנת אבותות העמל והעסק על זרועותיו. אתה פה מתכוון מאסר העולם, הכוונה שהצרכים של העולם קושרים אותו. העולם אוסר אותו, העולם קושר אותו. כי ממון זה חלק מהעניינים החומריים של העולם, ואדם שנכנס לתאווה הזאת של הממון, הוא מפסיק לתפקד כמו בן אדם. כעניין הכתוב, אוהב כסף, לא יסבע כסף. אדם שלא מחנך את עצמו, והוא הופך להיות אדם שאוהב כסף, כל אדם צריך כסף. אבל יש הבדל בין צריך כסף לבין אדם שאוהב כסף. צריך זה אומר שהוא יודע, צריך לחיות. אז הוא עובד כדי שיהיה לו את הפרנסה שלו, את ההכנסה שלו, ובזה הוא משתמש כדי לחיות. אבל יש אדם שאוהב כסף, עליו נאמר לא יסבע כסף. כעניין הכתוב, אוהב כסף, לא יסבע כסף. ממשיך הרמח"ל, היא המסירה אותו מן העבודה. כי הנה כמה תפילות נאבדות, וכמה מצוות נשכחות מפני רוב העסק והגיעת המון הסחורה. כל שכן, תלמוד תורה. הוא אומר, תראה כמה תפילות האדם יכול להפסיד במהלך החיים, בגלל שהוא מרגיש שיש לו עכשיו לקוח שחבל לו להפסיד אותו. התאווה הזאת לכסף מובילה אותו למקומות כאלה של הפסד תפילות, כמה מצוות נאבדות. וכל שכן, תלמוד תורה, שזה בא על חשבון הלימוד וההתפתחות הרוחנית האישית שלו. וכבר אמרו זיכרונם לברכה, לא מעבר לים היא, באותם שהולכים מעבר לים בסחורה. פסוק בתורה, לא מעבר לים היא. יש בזה כמה משמעויות לפסוק. אבל דרשו את זה חז"ל, לומר שאדם שיוצא למרחקים מרוב שהוא רוצה כסף, אפילו לא מסתפק במה שקורה בסביבה, אלא יוצא לנסיעות, למדינות אחרות. ואדם כזה כמה יוכל להתפתח מבחינה רוחנית, בלימוד תורה, בעלייה האישית שלו. וכן שנינו, לא כל המרבה בסחורה מחכים, כך אומרת המשנה בפרקי אבות. היא המוסרת אותו לסכנות רבות, מה זה היא? התאווה הזאת לכסף. ומתשת את כוחו ברוב הדאגה, אפילו אחרי השיגו הרבה. וכן שנינו, מרבה נכסים, מרבה דאגה. וזה מעניין שכמה שאנשים יודעים את המשפט הזה, עדיין רוצים להרבות נכסים. כי כל אדם יבדוק. כשיש לו עסק אחד, יש לו חנות למשל, או שהוא עובד רואה חשבון, או לא יודע, יש לו איזה עסק שהוא עובד איתו. והוא חי בצורה סבירה, גומר את החודש, מגיע הביתה, יודע, סיימתי את העבודה, עכשיו יש לי את השיעור תורה, מנחה, ערבית, את האשתי, את הילדים וכל מה שצריך. הולך לישון, ישן רגוע. אבל כשיש לו רשת של עסקים בארץ בעולם, מרבה נכסים, מרבה דאגה. כשהבורסה נפלה, וכל התקשורת רעשה, ואנשים בכל העולם נלחצו. נכון? כמה רעש היה בתקשורת על זה? מי נלחץ מזה? רק אלה שהם בגדר מרבה נכסים. אדם שעובד שכיר באיזה מקום, מקבל את המשכורת שלו, חוזר הביתה ויש לו את הראש השקט שלו. הוא נלחץ שהבורסה נפלה? מצידו שטיפול 10 פעמים. כל זמן שהעסק אצלו לא נפגע, מה אכפת לו? אני מדבר מהפן האישי, לא מההיבט הכללי שצריך לדאוג לכלל ישראל ולאנושות, שיהיה להם טוב. אני מדבר מצד הדאגה. אדם שהוא מרבה נכסים, מרבה דאגה. יש לו מניות, יש לו עסקים, יש לו... הוא כל הזמן בלחץ, הוא צריך להיות במעקב. מה קורה? אני יכול יום אחד לפשוט רגל. ידוע שדווקא מיליארדרים יכולים לפתע להיות רעבים לפת לחם. ממש ככה. בגלל שהם עשירים, אז הם יכולים לקחת באשראי ולהשקיע בעסקים, וזה כסף שמביא כסף, והכל מתגלגל בכל מיני צורות. קריסת מערכות יכולה להביא אותו ממש לפת לחם, עוד עם חובות של מיליארדים. יותר גרוע מאדם רגיל שבקושי יש לו איך לגמור את החודש, אבל הוא יודע, זה מה שיש. מסתדר עם מה שיש.
מרבה נכסים, מרבה דאגה, אמרו חז"ל. היא המעברת פעמים רבות על מצוות התורה, ואפילו על חוקות השכל הטבעיים. התאווה הזו לכסף יכולה להכשיל את האדם לעבור על מצוות התורה, כמו חלילה חילולי שבת מתוך ניסיון של כסף, כמו עניינים של גזלה, כי יש לו פתאום פיתוי של אף אחד לא ירגיש, מאות אלפי דולר, הוא יכול להעביר לחשבון שלו רק באיזה רישום קל שאף אחד לא יעלה עליו, זה פיתוי גדול. ואפילו על חוקות השכל הטבעיים, הוא יכול למצוא את עצמו שהוא עושה דברים לא הגיוניים, שכל בר דעת מבין, לא עושים דבר כזה, אתה רק מזיק לעצמך. אפילו דבר שהוא לא איסור, אבל זה לא טוב לך. אבל הוא לוקח הימורים, לוקח סיכונים, עושה טעויות. למה? כי הוא אוהב כסף. זו התאווה האחת שהוא אמר שהיא נובעת, התאווה של הכסף נובעת מהשורש הזה של החמדה והתאווה. יתרה עליה חמדת הכבוד. כעת הוא עובר לחמדה של הכבוד, והוא אומר שזה עוד יותר גרוע. כי כבר היה אפשר שיכבוש האדם את יצרו על הממון ועל שאר הנאות, אך הכבוד הוא הדוחק. יש אהבת כסף בתור מטרה. שאפילו שאף אחד בעולם לא יודע מה יש לו, התענוג שלו לראות שחשבון הבנק שלו הולך ותופח. זה לא קשור לכבוד. זה רק שהוא יודע מה יש. זה אוהב כסף. אבל יש סוג אחר של תאווה, שזו תאוות הכבוד. אומר הרמח"ל, על כסף לבד עוד יותר קל להתגבר. אבל כאשר הוא חושב לעצמו ומה יגידו, ואיך יראו אותי, ועם איזה רכב אני נוסע, וחשבונות כאלה, כי כבר היה אפשר שיכבוש האדם את יצרו על הממון ועל שאר ההנאות, אך הכבוד הוא הדוחק. כלומר, הכבוד דוחק אותו לקרן זווית, מביא אותו למצב שהוא יעשה דברים שבאופן טבעי הוא לא היה עושה אותם. כי אי אפשר לו לסבול ולראות את עצמו פחות מחבריו, ועל דבר זה נכשלו רבים ונאבדו. הנה ירובעם בן נבט, הוא מביא עכשיו כמה דוגמאות מההיסטוריה, שתראה עד כמה אנשים שהיו יכולים להיות מסודרים בחיים, ברוחניות, בגשמיות, והכל נהרס להם, רק בגלל התאווה הזו של הכבוד. הנה ירובעם בן נבט לא נטרד מהעולם הבא, אלא בעבור הכבוד. הוא מה שאמרו זיכרונם לברכה, תפסו הקדוש ברוך הוא בבגדו ואמר לו, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. לא ניכנס כעת למשמעות של תפסו הקדוש ברוך הוא בבגדו. אין הכוונה כמובן פיזית שתפס אותו בבגד. אלא הכוונה שהביא אותו להבנה, כמו שבצורה פיזית תופסים בן אדם, כמו פנים מול פנים, ככה הקדוש ברוך הוא הביא אותו למצב של הבנה בהירה ביותר. חזור בך. הרי רובם בן נבד חטא והחטיא את ישראל. היה לו הניח פסלים בגבולות ישראל ונתן לעם ישראל שיעבוד עבודה זרה. והקדוש ברוך הוא נותן לו פתח, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. אמר לו, מי בראש? אמר לו, בן ישי בראש. אמר לו, יהכי לא בעינה. מה זה לא בעינה? אני לא רוצה. אם כך, אני לא רוצה. הוא יכל לקנות את עולמו, לזכות לחיי נצח, אבל ברגע שהוא שמע שמי שאמור להוביל זה יהיה בן ישי, ויתר על הכל, רק בשביל הכבוד. מי גרם לקורח שיובד הוא וכל עדתו אמו, אלא מפני הכבוד. ומקרא מלאו, וביקשתם גם כהונה. כשמשה רבנו מדבר איתו, אז הוא אומר לו, לא מספיק כל מה שיש לכם, אתם רוצים גם כהונה? מה זה כהונה? זה שררה, מנהיגות. וחכמים זיכרונם לברכה יגידו לנו, כי כל זה נמשך מפני שראה אליצפן בן עוזיאל נשיא. כלומר, קורח ראה שאליצפן בן עוזיאל הוא הנשיא של השבט, והיה רוצה להיות הוא נשיא במקומו. למה הוא רוצה להיות נשיא במקומו? הרי מי היה קורח? קורח היה קרוב משפחה של משה רבנו, כמו שכתוב בתורה בפרשת קורח, והיקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם בני אליהו וכו'. הוא היה בן יצהר, יצהר היה בנו של קהת, קהת היה בנו של לוי, לוי היה בן של יעקב וכן הלאה. לאביו יצהר היו עוד אחים, יצהר ועמרם, חברון ועוזיאל. אלה היו ארבעת הבנים של בנו של לוי. לוי ילד את קהת, קהת ילד ארבעה ילדים, יצהר ועמרם, חברון ועוזיאל. קורח היה הבן של יצהר. משה ואהרון היו הבנים של עמרם, זה הבן השני. הבן הבכור היה יצהר. הבן השני היה עמרם. אחר כך חברון ואחר כך עוזיאל, הבן הקטן. אליצפן בן עוזיאל, שהוא בן דוד של קורח, התמנה על פי ההוראה של הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא בוחר את מי שהכי מתאים, לא לפי חשבונות אחרים, לא לפי פוליטיקה, אז בחר את אליצפן בן עוזיאל, שהוא יהיה נשיא השבט. זה הכעיס את קורח. הוא אומר, מה זה צריך להיות?
אני הבן של הבכור, של יצהר. לא מספיק שהבנים של עמרם, שהוא הבן השני, משה ואהרון, זה נהיה המנהיג של ישראל, זה נהיה הכהן הגדול, עוד יש איזה תפקיד של נשיא, גם את זה נתנו לבן דוד האחר, שהוא הכי קטן. ואז הוא יצא למלחמה, תמנו אותי לתפקיד. אני רוצה להיות המנהיג, לא מנהיג, לפחות כהן גדול, לא כהן גדול, תשימו אותי לפחות נשיא. אבל כשראה את אליצפן בן עוזיאל שנהיה נשיא, זה כבר הוציא אותו מהכלים. מה קרה לו בסוף? נבלע באדמה, הוא וכל עדתו. הוא שגרם לפי דעת חכמנו זל אל המרגלים שיוציאו דיבה על הארץ, התאווה הזו של הכבוד, וגרמו מיטה להם ולכל דורם, מיראתם פנמעט כבודם בכניסת הארץ, שלא יהיו הם נשיאים לישראל ויעמדו אחרים במקומם. כשהיו במדבר, 12 הנשיאים היו נשיאים. הם פחדו, כשניכנס לארץ ישראל, אנחנו נרד מהתפקיד ומישהו אחר יקבל את התפקיד. אמרו, עדיף להישאר במדבר. אבל הקדוש ברוך הוא עומד להכניס את ישראל לארץ. כשהלכו להיות מרגלים, אמרו, בוא נספר להם שלא כדאי להם להיכנס לארץ. הוציאו את דיבת הארץ רעה, למה? מתוך נגיעה אישית שלהם, כי רצו להמשיך במנהיגות. והאמת, שמי שמכיר אפילו את ההיסטוריה של המדינה שלנו, כמה החלטות שגויות ולפעמים הרסניות עד כדי יציאה למלחמות נבעו רק מתוך שיקולים של כבוד ויוקרה. לפעמים נעשו פעולות מתוך שראש ממשלה חושש שאולי יהיה איזה משפט נגדו, שהתקשורת תשמיץ אותו ועל ידי שהוא יבצע מהלך מסוים, את כל המדינה הוא מוביל לכיוון מסוים, אבל הוא בטוח שעל ידי כך לפחות התקשורת תהיה מרוצה או שירדו ממני כי אני מסיט את העניין למקום אחר, או שהוא נפגע מאיזה מנהיג של מדינה אחרת והוא יכול לבצע מהלכים שגויים לחלוטין. לכן באמת ההנהגה התורנית היא שהפוליטיקאים לא קובעים. הפוליטיקאים אמורים להתנהל על פי דעת תורה. אותו תלמיד חכם שיושב בביתו ועוסק בתורה, אין לו את כל הנגיעות האלה של הפוליטיקאי שנפגע מהמנהיג ההוא, או שעכשיו העיתונים יצאו, הוא בודק עניינית. כשמגישים בפניו את כל הנתונים, הוא בוחן את הכל ועל פי זה הוא מכריע. וכאשר הוא מכריע על פי הדברים האלה של דעת תורה, זה אחרת לחלוטין. אבל הם, המרגלים האלה, הוציאו את דיבת הארץ רעה. למה? כי פחדו שהם יפסידו את התפקיד שלהם, יפסידו את הכיסא. על מה התחיל שאול לערוב אל דוד? ממשיך הרמח"ל אומר, תראה בהיסטוריה עוד מקרים. על מה התחיל שאול לערוב אל דוד? אלא מפני הכבוד. למה שאול רצה להרוג את דוד המלך? הרי דוד בהתחלה לא היה מלך, שאול היה המלך. ושאול התחיל להתנכל אליו, היה מחפש איך להרוג אותו. אבל למה? הוא עזר לך. בזמן כשגוליית היה יוצא נגד מחנה ישראל והיה פחד גדול, שאול המלך הכריז שמי שיכה את הפלישתי הזה, גם יקבל גדולה וגם יהיה חתן המלך, יקבל את ביתו של המלך. וכולם פחדו, ראו את הגודל של גוליית, את השריון שלו, אף אחד לא התעסק איתו. כשבא דוד, דוד לא היה חייל בכלל. אחיו היו חיילים. הוא היה רועה צאן, נער פשוט. ואביו שלח אותו, תיקח קצת אוכל, קצת ממתקים, האחים שלך בשדה הקרב, איך תבקר אותם? כשביקר במחנה, פתאום ראה, שמע שכולם בורחים ויוצא איזה, הרי הם היו מחנה מול מחנה פלישתים. ראה את גוליית יוצא, מדבר על הקדוש ברוך הוא, מדבר בחוצפה. זה הרתיח את דוד, אומר, מי זה החצוף הזה שמדבר כך? כשאמרו לו, ושמע את הכרוז שיוצא מטעם שאול, שמי ש... ואף אחד מכולם פחדים לצאת, הוא בא לשאול, אמר לו, אני אלך. שאול הסתכל עליו, לא הבין, מה נער כזה צעיר? הוא אומר, אל תדע, גם את הארי ואת הדוב ייקח עבדך. אני רואה צון, היה לי כבר מקרים של מאבק עם אריה, מאבק עם דוב, כמה שאתה רואה אותי, אני יכול להסתדר. נתן לו שאול שילבש את השריון שלו. כשדוד לבש, היה שם מהלך פלאי. שאול היה גבוה, ודוד היה רגיל כזה, נמוך כממוצע. כשלבש את השריון, השריון הלם אותו. היה אמור להיות קצת גדול עליו, רק רצה שיגן עליו, אז תלבש את זה. כשראה שזה עומד עליו טוב, פתאום הוא התחיל לחשוד. אולי זה עתיד לרשת אותי. אבל הוא שתק, כי זה נראה לו מוזר, איך השריון עולה. כשדוד ראה את הבעת הפנים של שאול, שמפנים שמחות הוא נלחץ, הוציא את השריון, אמר לו, אני לא צריך, זה לא נוח לי, אני הולך בלי זה. לקח רק את המקלע שלו, התפלל הקדוש ברוך הוא, וקלה נכנס לו בדיוק, גם הראש שלו היה עם שריון של גוליית, אבל במצח, איפה שהיה שם בין החריצים, נכנס הקלע בדיוק למוח שלו. ונפל. כשנפל לקח דוד את החרב של גוליית, קרת לו את הראש, הוא עצמו בא בלי חרב.
וגוליית הסתכל ואמר, מה זה, אני כלב שאתה בא אליי במקלע ואבן, מה, אתה עושה ממני צחוק? הוא בא עם, עם נער שנושא את החנית, והוא עצמו היה עם חרב. אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז גם גוליית נופל ביד דוד. על מה התחיל שאול לערוב אל דוד? אלא מפני הכבוד שנאמר, ותעננה הנשים המשחקות ותאמרנה, היכה שאול באלפיו ודוד בריבותיו. ויהי שאול עוין את דוד מהיום ההוא והלאה. מתי שאול החליט כבר שהוא הולך עכשיו נגד דוד ורוצה להרוג אותו? אחרי שגוליית נהרג והפלישתים ברחו, ישראל ניצחו, היה מסע ניצחון. בראש התהלוכה הולך המלך והגיבור שניצח, זה דוד. ונשות ישראל, הבנות, היו עומדות שם ושמחות, וכולם היה כמו ככה מהצדדים ברחובות, עומדים כולם ומאושרים. אז איזו קבוצת נשים התחילו לשיר, היכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו. כמה ששאול גיבור וחזק כשהוא הורג אלפים, אבל דוד היכה רבבות. שמו את דוד מעל המלך. הכבוד של שאול נפגע. מה הם עכשיו לקחו אותו, עשו אותו יותר ממני? מאז התחיל להיות עוין אותו וחיפש איך להרוג אותו, התחיל לחשוד כבר ויצא נגדו. מי גרם לו ליואב שימית את עמסה? אלא הכבוד. שאמר לו דוד, אם לא שר צבא תהיה לפניי כל הימים. אחרי שדוד כבר היה מלך, היה לו שר צבא יואב, והודיע לעמסה, אתה מחליף את יואב. יואב שומע את זה, הלך הרג את עמסה. למה איך הכבוד שלי ייפגע שאני לא אהיה שר הצבא? כללו של דבר, הכבוד הוא הדוחק את לב האדם יותר מכל התשוקות והחמדות שבעולם. ולולא זה, אם לא היה העניין הזה של הכבוד, כבר היה האדם מתרצה לאכול מה שיוכל, ללבוש מה שיחסה ערוותו, ולשכון בבית שתסתירהו מן הפגעים, והיה פרנסתו קלה עליו, ולא היה צריך להתייגע להעשיר כלל. כלומר, אדם היה חי בצורה שיוכל להתקיים. אבל הכבוד מביא אותו למקומות אחרים לחלוטין, שבהם הוא עלול להפריז יותר על המידה. אלא שלבלתי ראות עצמו שפל ופחות מרעב, מכניס עצמו בעובי הקורא הזאת ואין קץ לכל עמלו. על כן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אלה הדברים שהוא דיבר עליהם לאחרונה. והזהירונו, אל תבקש גדולה ואל תחמוד כבוד. כמה הם שמתענים ברעב וישפילו את עצמם להתפרנס מן הצדקה, ולא יתעסקו במלאכה שלא תהיה מכובדת בעיניהם מיראתם פנימאת כבודם. היש לך עוללות גדול מזה? הוא אומר, תראה כמה אנשים שמוכנים להתפרנס מהצדקה וללכת בסתר לבקש מכל מיני ארגונים שיעזרו להם. למה? כי הוא מובטל. אבל יש עבודה, אבל הוא מרגיש שהעבודה הזו לא לפי כבודי. לא מכובד לי לעבוד בעבודה הזאת. אז הוא מוכן להתפרנס מהצדקה ולא ללכת לעבוד באותה עבודה שהיא לא לפי כבודו. על זה הוא אומר, יש לך עוללות גדול מזה, ויותר ירצו בבטלה מביאה לידי שעימום ולידי זימה ולידי גזל ולידי כל גופי עבירות, שלא להשפיל מעלתם ולהבזות כבודם המדומה. בטלה זה דבר נורא. נניח שבסדר, יש איזה ארגון של צדקה שתומך בו, אבל הבטלה עצמה מביאה אותו להרבה דברים גרועים. ואומנם חכמנו זל אשר הורונו והדריכונו תמיד בדרכי האמת, אמרו, אהוב את המלאכה וסנה את הרבנות. כך אומרת המשנה בפרקי אבות. מה זה סנה את הרבנות? תסנה את הרבנים? או תסנה את התורה? ודאי שלא. הם היו גדולי עולם, תנאים קדושים, הם עצמם תלמידי חכמים מופלגים. אין הכוונה אהוב את המלאכה ותסנה להיות תלמיד חכם. אלא צריך להבין את העברית של הימים ההם. רב, מה פירוש המילה רב? מה זה רבנות? רבנות זו ישררה. כמו שכתוב למשל על שר הטבחים, התרגום מתרגם, רבת בחיה. בעברית אין מילה רב. המילה רב היא לא מילה בעברית, היא מילה ארמית. שר בעברית זה רב בארמית. אז על תמיד חכם אומרים הרב זה וזה, הכוונה השר זה וזה, שהוא שר של תורה. אבל המילה רב משמשת, רבנות היא מילה שמשמשת לשררה כללית. על זה אמרו, אהוב את המלאכה וסנה את הרבנות. כלומר, אל תחפש את השררה, לשבת על הכיסא, ולא מדברים פה על תורה בכלל, בלי קשר לתורה. אלא לאדם שרוצה להיות עם בעל שררה, לקבל תפקיד, ושהכסף יזרום. על זה אמרו, אהוב את המלאכה ותסנה את השררה. ואמרו עוד, פשוט נבלתה בשוקה, ולא תמר גברה רבנה כהננה. אפילו אם כדי להתפרנס אתה צריך לפשוט נבלה בשוק, יש פה כפילות. לפשוט נבלה זה כבר עבודה לא כל כך נעימה, אפילו בבית.
קל וחומר, אתה צריך לעמוד בשוק לפני כולם, ושם להתחיל לפשוט נבלות. אז בזמנם היה מקומות שהיו שוחטים, היה שוחט עומד באיזה פינה, אנשים מביאים, ויש שם את מי שפושט את האור ועובד שם במלאכה הזו. אז אפילו במפעל סגור, זה לא עבודה שכל כך נעים לעבוד בה. להתעסק עם בעלי פגרים של בעלי חיים ולפשוט את אורם או את ה... וכאן כשזה בשוק, עוד יותר, מה אני מתבייש. אומרים חזל, פשוט נבלה בשוק, ואל תגיד, אבל אני גברה רבנה, אני אדם חשוב, כהננה, אני כהן, לא מתאים לי לדברים האלה. אין הכוונה בדיני טומאה וטהרה, אלא כהן הכוונה מצד התפקיד שלו, מצד המעלה שלו, שהוא מרגיש שזה לא לפי כבודו. אומרים חזל, אתה צריך פרנסה, אפילו תפשוט נבלה בשוק, העיקר אל תצטרך לבריות. ואמרו עוד, לעולם יעבוד אדם עבודה שהיא זרה לו, ואל יצטרך לבריות. אפילו העבודה שאתה לא אוהב לעשות אותה, זה הכוונה שהיא זרה לו, אתה מרגיש דחייה מהעבודה הזו, אבל זה עדיף מאשר להצטרך לבריות. כלל הדברים, מסכם הרמח"ל, הכבוד הוא מן המכשולות היותר גדולים אשר לאדם, ואי אפשר לו להיות עבד נאמן לקונו, כלומר לבוראו, כל זמן שהוא חס על כבוד עצמו. כי על כל פנים יצטרך למעט בכבוד שמיים מפני סיכלותו, מפני הטיפשות שלו. זהו מה שאמר דוד המלך עליו השלום, ונקלותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיניי. מתי דוד אמר את הפסוק הזה? כשהיה רוקד, מפזז ומחרקר לפני ארון האלוקים, כשהובילו את הארון להביא אותו לירושלים, היה דוד רוקד לפני הארון. ואז לא היו לבשים מכנסיים, היו כאלה גלימות. וכשדוד היה רוקד ומפזז, מגביה את הרגליים וקופץ, אז הברך הייתה נחשפת, ואנשים היו רואים את דוד בצורה כזאת. מיכל בת שאול הייתה מלכה, עמדה במרפסת שם, בחלון של הבית. היא רואה את התהלוכה, ורואה את בעלה המלך, איך הוא רוקד והרגליים שלו נחשפות. אז היא התביישה, מה זה בעלי? כשהוא הגיע הביתה, אמרה לו, מה זה? מלך ישראל, כמו אחד הקלים, איך אתה רוקד בצורה כזאת? אז אמר לה, וכי, אני רקדתי לכבוד של עצמי, זה לכבוד השם, לכבוד בורא עולם. וכשמדובר בכבודו של הקדוש ברוך הוא, ונקלותי עוד מאוד, אני יכול להיות, להקל ולזלזל בעצמי עוד יותר מזה, והייתי שפל בעיניי. כלפי בני אדם אני מלך, אבל כלפי הקדוש ברוך הוא אני כלום. זו הסיבה שבאמת גדולי ישראל, כשהיו למשל רבן גמליאל, שהיה נשיא ישראל, בשמחת בית השואבה, היה לוקח שבעה לפידי אש וזורק אותם באוויר ומקבל את זה, והיה רוקד ו... לכאורה, גדול הדור, אתה להטוטן, לוקח לפידים, זורק, אבל כשזה לכבוד השם, לעשות שמחה לכבוד השם, גם כך לכבוד חתן וקלה, או לכבוד התורה בשמחת תורה, במקומות כאלה לא עושים חשבון של כבוד, אלא, והייתי שפל בעיניי. והכבוד האמיתי אינו אלא ידיעת התורה באמת. וכן אמרו זיכרונם לברכה, אין כבוד אלא תורה, שנאמר כבוד חכמים ינחלו. אתה רוצה כבוד אמיתי, שזה שייך למהות הרוחנית שלך, תעסוק בתורה, תהיה תלמיד חכם, זה כבוד אמיתי. כבוד חכמים ינחלו. וזולתה אינו אלא כבוד מדומה וחוזב. הבל ואין בו מועיל. לא יוצא מזה כלום. בסוף כל אדם עוזב את העולם. איזה כבוד הוא לוקח איתו לעולם הבא? רק את הרוחניות שלו. וראוי הנקי להינקות ולהיטהר ממנו טהרה גמורה, אז יצליח. עד כאן, הפרק הזה, שהוא פרק ארוך, פרק י"א במסילת ישרים, הרמח"ל פירט לנו את הנקודות המרכזיות, הן בעניינים של המצוות והאיסורים שהוא דיבר עליהם בתחילת הפרק, הן במה שנוגע לתיקון המידות, המידות המרכזיות, התכונות העיקריות שהוא דיבר עליהם בחלק השני של הפרק, וכעת הוא עובר לסיכום כללי של כל הפרק. והנה כללתי עד הנה רבים מפרטי הנקיות. הוא רומז בזה שלא את הכל, כי הוא לא עבר על כל התורה כאן, אבל תפס את הנקודות המרכזיות, רבים מפרטי הנקיות, שאדם שרוצה להיות נקי בנפשו, להגיע לרמה רוחנית איכותית, שיקפיד על כל אלה. וזה בניין אב, כלומר הדוגמאות שהזכרתי, הם בניין אב, זה, שמזה תלמד, לכל שאר המצוות והמידות כולם. ישמע חכם ויוסף לקח, ונבון תחבולות יקנה. כל חכם צריך להוסיף לעצמו עוד, ללמוד דבר מתוך דבר, ואדם שהוא נבון, להפעיל את הבינה, חכם, מה שאתה מדמד אותו הוא יודע. נבון זה אדם שיודע גם לייצר, מלשון בנייה, יודע לייצר רעיונות חדשים, ונבון תחבולות יקנה. על ידי כל מיני תחבולות ימצא איך למצוא שיטות לנצח את היצר הרע ולעשות את רצון השם. והנה, אומר הרמח"ל, אינני יכול להכחיש שיש קצת תורך לאדם להגיע אל הנקיות הזה. הוא אומר, זה נכון, להגיע לדרגה כזו, לניקיון של הנפש, יש בזה קצת תורך. אף על פי כן אומר אני,
שאין צריך כל כך כמו שנראה לכאורה. והמחשבה בדבר הזה קשה מן המעשה. הוא אומר, אבל האמת תדע לך שאתה לא צריך תרחה באמת כמו שזה נראה. במבט ראשון נראה, אתה אומר, תשמע, דרגות כאלה, איזה עבודה, איך אפשר להגיע? הוא אומר, אני מסכים איתך, צריך קצת להתאמץ. אבל אל תחשוב שצריך להתאמץ כל כך כמו הדמיון שאתה מרגיש בהתחלה. כי בפועל, במציאות, אתה רואה שזה הרבה יותר קל. רק המחשבה גדולה מן המעשה. המחשבה שאתה רק חושב, זה נראה לך גדול. בפועל, תתחיל, תפעל, תעשה, תראה שזה בהישג יד, אתה יכול להשיג את כל הדרגות האלה. כי כאשר ישים האדם בליבו, ויקבע ברצונו בקביעות להיות מבעלי המידה הטובה הזאת של הנקיות, הנה במעט הרגל שירגיל עצמו בזה, תשוב לו קלה הרבה יותר ממה שהיה יכול לחשוב. כשיתחיל להרגיל את עצמו, ייכנס למסלול הזה של העשייה, יראה שזה הרבה יותר קל ממה שהוא חשב בהתחלה. באמת חכמי המוסר אמרו שהיצר הרע למה הוא דומה? הוא דומה לאדם שאומרים לו, אם תצליח להיכנס אל תוך העיר הזו, כן, יש איזה חומה. אם תצליח להיכנס, כל האוצר שנמצא שם, יש שם איזה ארגז עם אבנים טובות ומרגליות, שווה מיליארדי דולרים. מי שיצליח להיכנס, זה שלו. ככה המלך מכריז. האדם הזה בא עם עוד הרבה, מי לא רוצה, מסתובבים סביב החומה, ורואים שאין דלת, אין שער. לטפס, זה גובה שלא שייך בכלל, ואסור להביא סולמות. אז כל אחד מסתכל ואומר, איפה? אם אין דלת ואין זה, אז סתם עשו צחוק, מתפזרים. היה אחד חכם שאמר לעצמו, הרי המלך הניח את זה שם והוא אומר שאפשר. זאת אומרת, צריך לחפש תחבולה, מה הרעיון כאן? איך בכל זאת אפשר להיכנס לשם? התבונן והתבונן היטב היטב, פתאום ראו אותו כולם, לוקח 10 מטר לאחור, תופס תאוצה, רץ ונכנס בתוך הקיר. אבל ברגע שהוא נכנס, הוא קרא את הנייר ונכנס פנימה. התברר שכל החומה הזאת הייתה נייר בסך הכל. רק היה לזה ציור של חומה, וכולם נבהלו ונלחצו, איך אפשר? אבל ברגע שאתה קולט את זה נייר, היצר מפתה אותך עם ניירות. תפרוץ פנימה, פתאום תראה שהנייר נקרא ואתה בתוך האוצרות. זה היסוד שאומר כאן הרמח"ל. הוא אומר, תדע לך שהמחשבה והדמיון של איך אפשר להגיע לדרגות רוחניות גבוהות, זה יותר ממה שבאמת. אבל כשאדם תופס את האומץ, מתחיל צעד אחר צעד, לוקח את ההדרכה הנכונה, והולך בדרך נכונה, מגיע לזה, והוא מסיים, זה דבר שהניסיון יוכיח אמיתו. הוא עצמו, מי כמו הוא היה בעל ניסיון להשיג את כל הדרגות הגבוהות האלה. הזכרנו כבר בשיעור הראשון, שהגאון מווילנה אמר על הרמח"ל, שבדרך כלל מי שמחבר ספר, הספר גדול יותר מהמחבר. מה פירוש גדול יותר מהמחבר? כשהמחבר כותב ספר, הוא כותב איך צריך להיות. תשאל אותו, אתה מקיים כל מה שכתבת? הוא אומר, הלוואי. הוא לומד, תוך כדי לימוד, הוא מציין, צריך לעשות ככה, צריך לעשות ככה. אבל קשה למצוא אדם שכל מה שהוא כותב, את הדרגות הגבוהות ואת הערכים הגבוהים, הוא בעצמו שלם בזה. אז הספר גדול מהמחבר. אומר הגאון מווילנה, אבל המסילת ישרים קטן יותר מהמחבר. זאת אומרת, המחבר היה צריך לצמצם את עצמו, את הגדולה שלו, ולחבר את הספר כדי שאנשים כמונו יוכלו לפחות להתקדם בצעדים האלה. אז כשהוא כותב, וזה דבר שהניסיון יוכיח אותו, הוא יודע על מה הוא מדבר. הוא הגיע לדרגות כאלה. הגאון מווילנה עצמו היה ענק בתורה, ענק במעשים, היה שלמות של אדם, הגאון מווילנה. הוא נולד קצת לאחר פטירתו של הרמח"ל. והגאון מווילנה אמר לתלמידיו, וזה אדם שכל דקה אצלו הייתה יקרה. יש הרבה סיפורים על מה זה יוקר הזמן, שהגאון מווילנה היה מייקר את הזמן. היו הרבה גדולים בעם ישראל, לא כל אחד נקרא הגאון. ככה, כשאומרים הגאון, מתכוונים לגאון מווילנה. היה רבי אליהו מווילנה. אמר לתלמידיו, אם הרמח"ל היה חי היום, הייתי צועד ברגל מווילנה, וילנה זו עיר בליטה, עד פדובה שבאיטליה, עירו של הרמח"ל, רק כדי לומר לו תודה על הספר, והייתי חוזר הביתה. ולא לפי כבודו שאני אסע אליו בעגלה. הוא אומר, ברגל הייתי הולך לשם, כדי לומר לו תודה רבה על, על התרומה שהוא תרם. ואתה יודעת מה היה הרמח"ל. והוא אומר, זה דבר שהניסיון יוכיח אותו. זאת הוא זכה להגיע לכל הרמות הרוחניות הגבוהות שכאן, וזה מוסר השכל לכל אדם, שבאמת עם מאמץ אפשר להשיג.